תראה איך אני נראה, זה יופי. נראה טוב. אני אעשה כך. לא, פה, אתה צריך להוריד לי פה שזה חיד. זה יפה, מה יש לך? אז אני אעשה משהו יפה בשיער. צריכים לגזור מספריים של... אני נהייתי שעיר בזמן האחרון. אז זה כל הדברים האלה, תגיד לי. קסקסים. וואלה, היה לי קסקסים, תראה. יש לך, מה אין לך? יש לי גם עכשיו, רואים? בראש? פה. באמת? כן. מה, הרבה? לא. טוב, מה אתה רוצה לעשות עם זה? מה, עם הפוני? אני משאיר פוני ככה. סבבה. תוריד יותר, מציק. דבר שאני הכי שונא זה הפוני הזה. עושה לי צורה אחרי זה, מאחורה. שמע, צריך איזה מקל או משהו. עדן! למה מקל? עשית שערות. לא, הנה, אני מציא אותו. איפה שואב? תביא אותו, או שהוא פה או שאצלכם. וואי. זהו, לא לקחת. פשוט לא יחסם. כמה זה היה? 6? 5. 5 או 6? 6. תקצר לך אותו רק ואל תשאיר אותו לגמרי. הנה. איזה יופי. כמו של רם. כן. לרם יש כזה. בוא'נה, זה יפה איתך. ענוקי. תראה לי אמא שלך, תגיד לה שאתה משאיר ככה. יאללה, תוריד. עדן, איך זה ככה? תראה, יש גלגלים. אתה רוצה להגיד לי שכל הקלסטה הזאת הולכת עכשיו לפח? לא, זה לא הם הסקיט. עושים מזה כרית. סמיכת פוף. את כל זה עכשיו אני הולכת לשים הכל בתוך השוער, אתה מאמין? לא, זה בשקית. מה יש לך לשמור את זה? מה, אתה מפגר? נזרוק את זה, זה יסתום את השוער וגנון. אתה לא שומר את זה? שומר, בטח. מה אכפת לך? זה השיער הרוח הראשון שהיה לך. ממש. יאללה, בוא נשאיר לו את זה ככה. לא? בוא באמת. מה, יש פה זבוב? לא נותן לעבוד. עבר אליי. טוב, מה, אנחנו את זה משאירים, נכון? כן, תוריד לי את זה. אמא. אין יותר חצי קוקו. לא תצטרך יותר גומיות. וואלה, קחי את הגומייה. תביא. למה? איפה היא? אתה עושה עכשיו? לא. חכה שאבא יבוא. אני באה לזרוק לפח, ואז הוא רואה. אבא שלך כבר התייאש מכם. לא, מה? אתה חמוד אתה. יש לך פה מיליון כיוונים של צמיחה, אה? אמא עדיין בהלם. מה, התקשר כבר להגיד? פעם ראשונה שהיא שומעת. מה, אתה רציני? מה יש לי קשר להגיד? זה אמא שלי. אז אמא שלי הייתה מתקשרת להגיד לו כל פעם שהייתי מצטפר. אבל זה... עכשיו הוא נראה 200. יו, אתה מכוער. אתה מכוער.
את מכוערת. אתה מכוער. אני לא זוכרת אותך. התמונה היחידה שאני זוכרת שהיית עם תספורת זה ליד ה-BMW. שהיית חייל. אמא לילה. מה מאמי תגיד? זה ביום חמישי. היא לא יודעת מאמי? מאמי לא יודעת. סי. אני עוד נשאר לך שיער ארוך, תראה. אפשר לעשות מזה פאה. תשמע, נכונה. מה? בוא נוציא את זה, זה... בוא נעשה מזה פאה. מה זה שתי ילדים? מה זה? זה לא סופר. בוא, אני רק כמו האנשים על השטיפים. איך אתה יכול להגיד? איך אתה יכול? תראה איך הוא סובל בקרה, תראה מה זה. בוא נראה לך איזה קילו שיער נראה לי. תכלס, תראה. כמה אני שוקל עכשיו? תביא. בואנה, זה משקל. זה 100 גרם. תראה לי? לא? כן. סמק, אני צריך להשמיע לך יותר. תראה, יש לך בבלונדיני. אבל איך יצא לך בלונדיני? שמש. זה כמו זה? מהשמש? לך כבר עבר הדברים האלה. לא כאילו. מה זה פטריה? לא, זה כל מיני הנקודות קיצונים האלה? חררה. זה שלי השרשרת, מאיפה מצאת אותה? לא שלך, טוב. של אמא. אני הבאתי את זה לאמא. טוב, רוצה להגיד לי שהלכת עם זה? לא, זה לקחתי לגל. קיצור, תראה פה זה... אני ארוג את מי שאמר לך לעשות את זה. תרגיעי טוב. הוא עושה את זה על דעת עצמו. אבא? נגעת לי כבר השיער הארוך, עכשיו אתה נראה לי מה זה מוזר עד שאני אתרגל על זה. מפחיד. הוא עשה לי פוני. כן, אני חייבת לאסוף את השיער. איזה, אתה רוצה גם אחר כך להסתכל? לא, תודה, מספיק הסתפרתי היום אצל סטפן, הוא ממש נחמד. שף פחות סטפן? הוא לא הוריד לי את כל השיער. אם אתה כבר מגלח לו את השיער, אולי תגלח לו גם קצת מהרגליים, אז שנעשה לו צמות. אור, תראה איזה קוק קטן. זה קטן. קטן. קיצור, איך האור? סבבה, לא? מה זה פה? זה גם יורד אמור לרד פה? טוב, אני צריך לעבור לצד שני. שטפו לי שערות. כל הפוני הזה ירד. יש לך פוני בעצמך. כן. אני רואה את זה תמיד